התמונות והקולות שהגיעו היום מהבזאר הגדול בטהרן הראו עד כמה האיראנים נואשו מהמצב. אלפי מפגינים סגרו את השוק התוסס במרכז טהרן והחלו לצעוד אל עבר הפרלמנט. כוחות הביטחון ניסו לפזר את ההפגנות בגז מטמיע, וכעת מנסים בכירי המשטר לשדר כי העסק נרגע. ראיון מיוחד לכאן חדשות מספר לנו אחד המפגינים על המצב הקשה שהביא אותו להתמרד אל מול המשטר. Poverty is becoming epidemic and people are more and more realizing that this regime has no hope of future, at least from the economic part of view. אלה תמונות שהעביר לנו המפגין, שבו נראים כוחות הביטחון פרוסים ברחבי השוק, בניסיון למנוע את הידרדרות המצב. The protests will gain more and more followers and more people will join. The only change is the change in the entire regime. Having a democracy rather than a dictatorship is the only hope. מיקום ההפגנות סמלי למדי. הבזאר הגדול הוא המקום שבו התפללו ב-1979 להדחת השאה ולהמלכת האייתולות. היום הדברים נשמעו שם קצת אחרת. We have a lots of problem, a higher rate of unemployment, especially between the young and graduated from universities. And lots of corruption. מאז הסכם הגרעין, הכלכלה האיראנית פרחה. אך בשנה החולפת, בעקבות המדיניות של ממשל טראמפ נגד הסכם הגרעין, העסק התחיל לקרטע. We will be instituting the highest level of economic sanction. הריאל האיראני צנח בשנה האחרונה אל מול הדולר בשיעור חד. כיום האזרח האיראני הממוצע יצטרך 90 אלף ריאל איראנים כדי לקנות דולר אחד, פי שתיים מ-2017. What we're seeing right now in the streets of Iran is, I would say, direct reaction to the fear of the effect of U.S. sanctions on the economy in Iran. אם יראו בוושינגטון שהלחץ עושה את שלו, סביר להניח שהסנקציות רק יגברו, ולהחלפת המשטר נראית היום רחוקה, אבל המפגינים מבטיחים שמדובר רק בהתחלה.